פרק מ"ח. ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. ויגד ליעקב, ויאמר, הנה בנך יוסף בא אליך. ויתחזק ישראל, וישב על המיטה. ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אלי בלוז, בארץ כנען, ויברך אותי. ויאמר אלי, הנני מפרך והרביתיך, ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך, אחוזת עולם. ועתה, שנבניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה, לי הם, אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יהיו לי. ומולדתך אשר הולדת אחריהם, לך יהיו, על שם אחיהם יקראו בנחלתם. ואני בבואי מפדן מתה עלי רחל, בארץ כנען בדרך, בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ואקבריה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר, מי אלה? ויאמר יוסף אל אביו, בני הם, אשר נתן לי אלוהים בזה, ויאמר, קחם נא אלי ואברכם. ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות, ויגש אותם אליו, וישק להם, ויחבק להם. ויאמר ישראל אל יוסף, ראו פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעך. ויוצא יוסף אותם מעם ברכיו, וישתחו לאפיו ארצה. ויקח יוסף את שניהם, את אפרים בימינו משמאל ישראל, ואת מנשה ושמאלו מימין ישראל, ויגש אליו, וישלח ישראל את ימינו, וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, ואת שמאלו על ראש מנשה, סיכל את ידיו, כי מנשה הבכור. ויברך את יוסף ויאמר, האלוהים אשר התהלכו אבותי לפניו, אברהם ויצחק, האלוהים הרועה אותי מעודי עד היום הזה, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי, ושם אבותי אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. וירא יוסף, כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים, וירע בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותה מעל ראש אפרים, על ראש מנשה. ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. וימאן אביו, ויאמר, ידעתי וני ידעתי, גם הוא יהיה לעם, וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. ויאמר ישראל אל יוסף, הנה אנוכי מת, והיה אלוהים עמכם, והשיב אתכם אל ארץ אבותיכם, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי.